היי לכולם, אני מימי ממימס. היום אני רוצה להראות לכם את מכשיר הביג שוט יחד עם ערכת ההתחלה שלו. מכשיר הביג שוט הוא מכשיר לחיתוך ידני, וקבוצת היוצרות הסקראפיות נחלקת לשתיים. אלה שיש להם את המכשיר, ואלה שיהיה להם את המכשיר. אז בואו נציץ יחד אל תוך הקופסה ונראה מה היא מכילה. קופסת הביג שוט יחד עם ערכת ההתחלה. כשאנחנו פותחות את הקופסה, המכשיר נמצא בין שני קלקרים שמגינים על המכשיר. נפרק ונראה מה קיבלנו. זה רגע מרגש מאוד לכל מי שפותחת את המכשיר. נניח בינתיים בצד את כל הדברים הנלווים של הערכה. אנחנו רואים שערכת הידית מחוברת, ואני הבאתי לשם כך מספריים ואני מנתקת. זו ערכת הידית, כמו שאתם רואות, היא מכילה הידית. בתוך השקית יש לנו מפתח אלן, בורג, שייבה ופקק. תכף אני אוציא את כל המוצרים. תיזהרו לא להשליך בטעות את החלקים הקטנים האלה, כי אנחנו זקוקים להם כדי שהמכשיר יפעל. בתוך המכשיר היה מונח, הפלטפורמה הייתה מונחת, פלטפורמה רב תכליתית, כשמעליה שתי פלטות שקופות. גם אותם אנחנו מנתקים, הן דבוקות עם דבק סלוטייפ, ומחוזקות אפילו היטב מאחור. לשם כך נעזרים במספריים. הנה אנחנו רואים שתי פלטות שקופות, אלה פלטות החיתוך. אני הרבה פעמים פונה אליהם ומתייחסת אליהם כמו לשתי פרוסות לחם, כשבעצם מה שאנחנו שמות בתוך הפרוסות הלחם זה הפסטרמה, ירקות, החרדל, זה יהיו כל שאר מכשירי החיתוך והניירות. כאן יש לנו את הפלטפורמה הרב תכליתית, שבעצם נראית כמו ספר. יש לה דפים שנפתחים. על כל דף אנחנו בעצם רואים למה הוא מיועד, לאיזה כלים ולאיזו מטרה. פה למשל אנחנו רואים הבלטה קרה, בכרטיס שהוא כפול 2. פה אנחנו רואים הבלטה קרה לכרטיס שהוא רק דף אחד, ועוד כל מיני תבניות חיתוך. ופה בדרך כלל זה יהיה המשטח שהכי הרבה נשתמש בו, כי הוא מיועד לתבניות החיתוך הדקות, הוואפרס. עכשיו לשלב מאוד חשוב. דקה רגע, ננתק את הניילונים מהאצבעות. המכשיר מגיע פה עם מגן, שמגן בעצם על הידית הזו, שאליה תתחבר הידית. אז בעצם הוצאתי את הפקק השחור הזה, אותו אני משליחה, אני יותר לא זקוקה לו. לוקחת את הידית, מלבישה אותה, שמה את הדיסקית הקטנה לפני הבורג, שמה את הבורג בפנים, ובעזרת מפתח האלן אני מסובבת ומבריגה את הבורג. עכשיו ההברגה צריכה לעשות לא בכל הכוח, זאת אומרת ברגע שנגיע לסוף, שנרגיש שכבר הבורג אינו מסתובב, עושים עוד חצי סיבוב כמו שבועז תמיד אומר, ולא יותר. נראה לי שזהו זה. והפקק הזה פשוט סוגר את הידית. ואז המכשיר מוכן לעבודה. עד השלב הזה זה בעצם מה שכל אחת מקבלת, גם אם היא לא קונה את ערכת ההתחלה. זאת אומרת, אם את קונה מכשיר ביג שוט, זה מה שאת תקבלי, כל הדברים שהראיתי עד כה. עכשיו אנחנו נעבור לאקסטרה, שזה ערכת ההתחלה, שהיא מכילה את מה שיש בחבילה הזו. עד לא מזמן, הערכות האלה עם ערכות ההתחלה לא נמכרו מחוץ לארצות הברית, והיום זה נפוץ כבר בכל העולם. אז בואו נראה מה ערכת ההתחלה
מכילה, והיא בהחלט נהדרת לכל יוצרת שמתחילה שעדיין לא היה לה מכשיר חיתוך, ואין לה חומרים. פה יש לנו חוברת של קארדסטוקים, של דפים מדוגמים. נציץ גם לתוכה ונראה איזה דפים היא מכילה. אנחנו רואים דפים דו-צדדיים, בכל מיני צבעים, שיעשו לנו כיף בחיתוכים. זו הדפדפת, נראה לי דף אחד מכל דוגמה, סך הכל 12 דפים, הגודל שלהם 15 על 15 סנטים. דבר נוסף שקיבלנו פה, זו תבנית חיתוך. שימו לב לעובי התבנית, זו התבנית הכי עבה שקיימת, היא נקראת גם ביגס, מאחר והיא מאוד גדולה. התבנית הזו בעצם מכילה סכינים שנמצאות עמוק עמוק בתוך הספוג. הספוג השחור מגן על הידיים שלנו מפני הסכינים, אבל הוא גם עוזר לנייר להיחלץ מתוך החיתוך, כדי שהניירות לא יישארו שקועים בפנים. אז אנחנו רואים פה את כל הדוגמאות, פרפר, לב קטן, לב גדול, עיגול גדול, עיגול קטן. מה שנחמד בתבנית הזו, שהיא חותכת מעבר לקארדסטוקים, היא חותכת גם בדים, היא חותכת גם צ'יפבורדים, היא חותכת המון חומרים עבים, שתבניות החיתוך הדקות לא מסוגלות לחתוך. דבר נוסף שיש לנו בתוך ערכת ההתחלה, זה תבניות חיתוך מסוג וופרס, טין לייטס, שהן דקיקות. יש לנו פרחים, לבבות, עיגולים, פרפר, תגיות ועוד עיגולים נוספים. הדבר הנוסף שיש בערכת ההתחלה היא אוגדן להבלטה קרה. בהמשך נראה איך משתמשים בזה. וכמובן יש פה ספרון, הסבר והדרכה על השימוש במכשיר. נחזור לשני משטחי החיתוך השקופים שהראיתי לכם קודם. אני רוצה לספר לכם שהם נראים כאלה חדשים רק כשמוצאים אותם מהקופסה. אחרי החיתוך הראשון הם כבר יקבלו סימן של החיתוך. לא לדאוג, הכל בסדר. בזמן החיתוך המכשיר גם משמיע קרנקים, כי הרי זה נלחץ בתוך הפלסטיק. לא לדאוג, לא קלקלתם, לא שברתם. ועד שהמשטחים האלה לא נשברים, אתם יכולים להמשיך ולהשתמש בהם, למרות הסריטות שהם יקבלו, ובהמשך הם גם יקבלו צורה של בטן, במיוחד החלק העליון, אם תשתמשו בו כל הזמן למעלה. לכן אנחנו עושים מה שנקרא בטן גב, הופכים פעם לצד הזה, פעם לצד הזה, והכל יוצא מושלם. אז בואו נתחיל, ואני כרגע רוצה להתחיל בחיתוך עם תבנית הביגס. תבנית הביגס, בגלל עובייה, אנחנו לא משתמשים בפלטפורמה הרב-תכליתית. רק במקרה הזה לא משתמשים בה, כאשר אנחנו חותכות בתבנית הביגס. אנחנו הולכות לעשות סנדוויץ', כמו שהסברתי לכם, פרוסת לחם ראשונה. מעליה תבנית החיתוך, כשהחיתוכים פונים כלפי מעלה. מעל זה אני מכינה קארדסטוק, או כל נייר אחר, וסוגרת בפרוסת הלחם השנייה. קיבלנו סנדוויץ'. את הסנדוויץ' הזה בצורה הזו אני מכניסה למכשיר, דוחפת קצת, אני רואה שהידית עולה ומתחילה להסתובב, ובקלות, הנה, קיבלנו את החיתוכים, חיתוך של לב, עיגול, פרפר ולב נוסף. זכרו שעם התבנית הזו אתם יכולות לחתוך חומרים הרבה יותר עבים מקארדסטוק, כמו בד, צ'יפבורד, לבד, אפילו אור דק. אני מורידה את החיתוכים כרגע הצידה. קצת יש פה חשמל סטטי שעוצר באדם, ורוצה להראות לכם שכבר בחיתוך הראשון קיבלתי סימנים. רואים את זה? קיבלתי סימנים של החיתוך, זה הכל בסדר, אין ברירה. נעבור עכשיו לחיתוך אחר. החיתוך הנוסף יעשה באמצעות תבניות מהסוג הדק, הוופרס או הטין לייטס. אני כרגע אשתמש בתבניות שיש ברשותי, כי זו אותה תבנית.
לשם כך אני צריכה את הפלטפורמה הרב-תכליתית, שנראית כמו ספר, ואני משתמשת בה במצב הסגור. אם תשימו לב שכאן יש ציור של תבניות מהסוג הזה. ומי שלא תמיד זוכרת, יש פה הדרכה וציור שמראה בדיוק מה שעושים. הפלטפורמה סגורה, מעליה משטח שקוף, נייר, תבנית חיתוך ומשטח שקוף נוסף. אז זה מה שאני אעשה. אני אכין את זה פה. אני לוקחת, שמה את התבנית השקופה. מעליה אני שמה את הנייר. שמה את התבנית חיתוך. שימו לב שהתבנית חיתוך יש לה בליטה. הבליטה זו הסכין, אני מפנה אותה תמיד לכיוון הנייר. סוגרת את הסנדוויץ' הזה שוב עם משטח שקוף, ואת כל הקומבינציה הזו אני מכניסה למכשיר. ובואו נראה. חיתוך אחד. נראה לי שגם איזשהו זבוב הגיע לנו להדרכה. ושימו לב שהתבנית פה לא כל כך משתחררת. כדי לשחרר אותה, אני משתמשת בכלי הנהדר הזה, הכל בכלי אחד, שעוזר לי לחלץ את החלקים הקטנים מתוך התבנית. יש לו גם פה חוד כזה, סיכה, שבעזרתה אני מחלצת את החיתוך. הנה, אני מצליחה לחלץ את החיתוך, למרות היותו חיתוך מאוד מאוד עדין, מלא חירורים, בצורה כזו. והנה לנו שני החיתוכים שקיבלנו כרגע. מכשיר הביג שוט, פרט לחיתוך שהוא עושה פעולה נוספת, שזו הבלטה קרה, ואני מבטיחה לכם, כשתראו לראשונה את פעולת ההבלטה ואת התוצאה, אתם תגידו וואו. אז יש לנו עוגדנים, שנראים בצורה כזו כמו ספר, לתוכם אנחנו מכניסים קרצוק חלק, ושוב יוצרים סנדוויץ' בין שני המשטחים השקופים, בצורה כזו. הפעם ניקח את הפלטפורמה הרב-תכליתית ונפתח אותה דף אחד. וזה בעצם מה שמצויר פה. זו הפעולה שאנחנו עושים. לכן אנחנו מזינים את זה למכשיר, כשהדף אחד פתוח, ואת הסנדוויץ' שהכנו מניחים על הפלטפורמה שנותרה לנו, מגלגלים. פותחים, ובאמת, וואו, איזו דוגמה נפלאה קיבלנו בהבלטה הקרה. יש אופציה נוספת לעשות הבלטה קרה, והפעם יש לי כרטיס שיש לו דופן קדמית, אחורית, ואני מעוניינת לעשות הבלטה אך ורק על הדופן הקדמית. מה אני עושה? לוקחת את אוגדן ההבלטה, מכניסה את הדופן הקדמית או האחורית איפה שאני רוצה לעשות את ההבלטה לתוך האוגדן, סוגרת אותו, מניחה אותו שוב בין שני המשטחים השקופים, איפה משטח נוסף נעלם לי, דקה, אני כבר מוצאת אותו, דקה, הנה הוא באמת בפנים נקלע, אז הנה הסנדוויץ' הזה. הפעם אני הולכת לפלטפורמה הרב-תכליתית ופותחת אותה שני דפים. הנה אני אהפוך את זה כדי שתוכלו לראות, שזה בעצם המצב שכרגע יש לנו, שיש לנו כרטיס עם שתי דפנות, שאנחנו מכניסים לתוך הפלטפורמה. אני מזינה את הפלטפורמה עם שני הדפים פתוחים, ונשאר לי פה רק דף אחד, עליו אני מניחה את הסנדוויץ', הקומבינציה שהכנתי, ומגלגלת. כשאני מוציאה את הכרטיס מתוך אוגדן ההבלטה, קיבלתי את ההבלטה על הדף הקדמי, על הכריכה הקדמית, בפנים נשאר חלק. אין סוף אפשרויות ליצירה. במכשיר הביג שוט אני הרבה פעמים
פונה אליו כמו מכשיר לפסטה, כי זה מה שרוב האנשים מכירים. רק שבניגוד לפסטה, המכשיר הזה אוהב נייר. בעצם מה שאנחנו רואות, המכשיר הזה יש לו מכבש. יש לו פה למטה גלגלת מתכת, שבעצם כובשת לנו את הנייר כנגד הפלטפורמה. אם נהפוך את המכשיר, נראה שהוא נשען על 6 רגליות. המכשיר הזה מאוד מאוד יציב, בגלל שהחיתוך נעשה כקונטרה על משטח העבודה, ומכאן החוזק והייחודיות של המכשיר הזה בניגוד לשאר המכשירים. ובעצם, בגלל המרחק שקיים כרגע בין הגלגלת הזו למשטח הזה, אנחנו בעצם משתמשים בפלטפורמה הזו. ואם שמתם לב, הפלטפורמה הזו היא באורך המלא של המכשיר כולו. אתם רואים באורך הזה. ניתן לקנות גם משטחים שקופים באורך מלא, ואז זה מאפשר לנו לחתוך תבניות חיתוך שהן ארוכות יותר, או בחיתוך אחד לקבל המון חיתוכים מהמון תבניות. אז כמו שהסברתי, הפלטפורמה הרב-תכליתית, כל פעם כשאנחנו פותחים דף אחד בספר שלה, אנחנו בעצם מגדילים את המרחק מהמכבש כלפי משטח החיתוך. פתחתי עוד דף, הגדלתי שוב את המשטח. כשהשתמשנו בתבנית החיתוך הביגס, אתם רואים שבעצם העובי שלה הוא כמעט כמו עובי הפלטפורמה, ולכן אנחנו מוותרים על הפלטפורמה הרב-תכליתית, ובחיתוך עם הביגס אנחנו משתמשים אך ורק בעזרת המשטחים השקופים. את ההדגמה עשיתי לכם על מכשיר הביג שוט הרגיל. רציתי גם להראות לכם שקיים גם ביג שוט שנקרא ביג שוט פלאס, שהרוחב שלו הוא 22.5 סנטים, הוא רחב יותר, גדול יותר, גם הוא מגיע עם ערכת התחלה, שזה תבניות חיתוך משני הסוגים, הביגס והרגילים, עם דפים ועם פלטפורמה רב-תכליתית שהיא טיפה שונה, כי הדפים שלה לא מחוברים. ובנוסף לזה אפשר גם לקנות ביג שוט רגיל ללא ערכות ההתחלה. פשוט ביג שוט רגיל שמגיע מוכן לעבודה, הוא גם מיועד לבנות שיש להן כבר מכשירים מסוג אחר ורוצות להשתדרג, כי השדרוג הוא תמיד ממשהו אחר לביג שוט ולא מביג שוט למשהו אחר, ולא ההפך. ואתם מוזמנות להיכנס לאתר חנות שלנו ולראות את מחירי המבצע הנהדרים שלו, להתקשר אם יש לכם כל שאלה, וכמובן ההדרכות על המכשירים ניתנות בחינם בחנות שלנו לכל אחד, גם אם לא רכשתם אותם אצלנו, בשמחה ובאהבה גדולה. להתראות עד הסרטון הבא.